עמים קבעו ברכה, ברכת אשר יצר, בה הם מראים רופא כל בשר ומפי לעשות, נכון שעיכול תקין והפרשות תקינות הם חשובים מאוד, אבל יש איברים יותר חיוניים באדם, כגון הלב והמוח והריאות, ולמה עליהם לא קבעו ברכות? תשובה ראשונה, לא יודעים. אנחנו לא יודעים על מה ריבון השלם קבע ברכות ומה לא. הרמב״ם כתב כללים, אבל יש ראשונים שלא מסכימים עם הכללים שלו. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך ברכה, כולל הנספח, שיש הרבה שיטות וזה מעורפל. אולי הלב לא רואים, הריאות לא רואים, המוח לא רואים, אבל שירותים רואים, שאדם הולך בשירותים. יחד עם זה צריך לדעת שלא רק שפעולת מעיים לא תקינה משבשת את הבריאות, לכן אדם צריך לאכול מזון עם סיבים וכדומה שמאפשר מאפשר יציאות תקינות, כגון פירות, ירקות, לחם מלא וכו'. אבל מצב העיכול משפיע על כל מהלכי רוח האדם, על כל בריאות האדם. זה מין מרכז אסטרטגי של הכל. ויש בבטן של האדם חיידקים. חיידקים טובים, חיידקים לא טובים. יש בין 0.2 קילו חיידקים בבטן ל-2 קילו חיידקים. למה זה זז כל כך הרבה, אני לא יודע. טוב, זה משתנה באנשים. יש מזון שמפתח חיידקים מסוימים, יש מזון שלא, וכן הלאה. אדם לוקח אנטיביוטיקה כי הוא חולה, זה הורג לו המון חיידקים. אז יש לוקחים תרופות לייצר חיידקים, אז זה נקרא פרוביוטיקה. משהו כזה, לייצר מחדש חיידקים. ותלוי במחלות האדם, שורגות חיידקים, מפתחות חיידקים. הולך שם איזה תוהו ובוהו אדיר בתוך הבטן של האדם. וחייבים לייצב אותו. לפעמים יש אנשים עם מחלות לא יודעים לפתור, בגלל שהפעילות בבטן לא תקילה, המרקם החיידקי לא מאוזן, אז ולא מצליחים, אי אפשר באופן מלאכותי, אז משתילים בהם צואה של אנשים אחרים. כמו שעושים חוקן, עושים חוקן של צואה. לא פעם אחת, אלא הרבה זמן. ואז לאט לאט הקיבה מתייצבת ופועלת בצורה תקינה.
כן, הפלאים של הקדוש ברוך הוא, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. האמריקאים, מה בשביל זה? אין טריקים לייצר חיידקים טובים ולזה. צריך מזון מגוון. בשר, עגבנייה, מלפפון, אורז, וכו'. גם הבשר כזה מורכב מכמה דברים. צריך מזון מגוון. האמריקאים הם אוכלים מזון אחיד. פאד, פוס, פוד. מה? פאסט פוד. מזון מהיר, תעשייתי, אין להם זמן, הם אנשים מאוד עסוקים, אוכלים כל הזמן אותו דבר. אז הבטן שלהם משובשת, וגם הם משובשים. מבחינה בריאותית. פאסט פוד. מלבד שפאסט פוד זה לא מזון בריא. בקיצור, באמת, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות. אתמול מישהו שאל בסמס, קיבלנו עוגות לא בריאות. אפשר לזרוק לפח או זה בל תשחית? לזרוק לפח. הגמרא אומרת בשבת מ', בל תשחית בגופו עדיף. גם הגוף שלו יש בל תשחית. אז יש לי התלבטות. בל תשחית של הגוף, בל תשחית של העוגה. הגוף יותר חשוב מן העוגה. אני לא יודע מה זה עוגות בריאות. מלא שומן, מלא סוכר, קטסטרופה עולמית. על כל פנים, זה הכלל, בשביל להגיע לשיווי משקל חיידקי בבטן, צריך מזון בריא, זה מובן מאליו, אבל גם זה לא מספיק. צריך מזון מגוון, אני שכחתי. הייתה גם שועית ירוקה. מרים לו. טוב, עד כאן אשר יצר את האדם בחוכמה. שאלה ידועה. האם מותר שיהיה לאדם כמה רבנים? או הוא חייב שיהיה לו רק רב אחד. לא חייב רק רב אחד. אמנם כתוב עשה לך רב, אבל זה לא נפסק. אלא זה עצה עליונה. בכלל, מה שכתוב בפרק אבות, הכל, זה לא הלכה. זה מידת חסידות וכו'. בבא קמא למד. מאן דמהווה, מאן דבאי למהווה חסידה. מי שרוצה להיות חסיד, ליקיים מילי דאבות, שיקיים פרקי אבות. אמנם יש דברים בפרקי אבות, שזה נראה לא חסידות, כגון, אבדן כל אדם לקו זכות, שזה מדאורייתא. הרמב"ם אומר, יש לדון לקו זכות שמדאורייתא, ויש חסידות של לדון לקו זכות, שזה מדאורייתא. אז עשה לך רב, זו עצה עליונה. אבל זה לא חובה. אני יכול לשאול, כל שאלה, איזה רב שאני רוצה. אם אין סתירה. רוצה לעשות כבית הלל עושה, או רוצה לעשות כבית שמאי עושה. לפני שיעשה בת קול. מי שהוא לא יכול להקל כשניהם, ולהחמיר כשניהם. אם זה כולות סותרות. למשל, מפלג המנחה עד צאת הכוכבים, או מהשקיעת צאת הכוכבים, זה יום או זה לילה? אם זה יום, מנחה. אם זה לילה, ערבית. אבל אתה לא יכול להתפלל גם מנחה, גם ערבית.
סוגריים, יש מקילים בזה. במיוחד בציבור. אבל, דוגמה. אז מי שיש לו כמה רבנים, הוא עלול להיקלע לסתירות, כמו אחד ששאל אותי הבוקר, האם ללכת לקבר של רבי נחמן? אני לומד בישיבה פלונית. מה איך זה ממני? אמרתי לו, למה לא? עשר הנימוקים. למה אתה לא שואל את הרב שלך? הרב שלי אומר לי, נסוע לאומן. בישיבה שלכם, הרב שלכם, הוא נסוע לו, כן. אז תשאל ראש הישיבה, הוא אומר לו, נסוע לאומן. והם אחים. לא רואים את זה. אהבה ואחווה ושלום. אז הוא אומר, אני בבולבל. ראש הישיבה אומר ככה, הרב אומר ככה, אני לא יודע מה לעשות. אז מי שיש לו הרבה רבנים, עלול להגיע למצב של סתירות. ב', אין לו שיטה. אין לו שיטה. החיים שלו פירורים פירורים. יוצא שכל שאלה הוא צריך לשאול רב. אבל מי ששואל רב אחד, לאט לאט הוא מפנים את השיטה שלו. והרב שלו מיותר, כי הוא יודע מה הרב יגיד. הגדר של תלמיד זה לא מי שזוכר כל מה שרבו אמר, אלא מי שכל שאלה ששואלים אותו, שלא, שרבו לא דיבר עליה כי זה לא עמד על הפרק, הוא נותן אותה תשובה שהרב היה נותן. Oh, זה תלמיד אמיתי. אז מן הזמן הוא שואל פחות שאלות. בהתחלה 10 ליום, 5 ליום, 1 ליום, 1 לשבוע, 1 לחודש, 1 לשנה, 1 ל-10 שנים. כי הוא כבר יודע מראש מה רבו יגיד, אז יש לו שיטה. על פי המילה שיטה גם אמרו שמותר שיהיו לאדם כמה רבנים, מותר, הכל מותר, אלא עצה עשה לך רב, זה גם אם יש לו כמה רבנים, אבל הוא כולם אותה שיטה. נגיד ישיבה, כל הרבנים אותה שיטה. זה לא אומר שהם אחד העתק של השני, אבל סך הכל אותה שיטה. אז זה לא מפריע. כי אמרנו, הבעיה שהוא נקלע לסתירות, ושאין לו שיטה. עבוד רבי נתן יש משל של לקוח מן החקלאות. אחד יש לו הרבה שדות מפוזרים בכל השטח. אז הוא מתרוצץ ממקום למקום. פה הוא נוסע לשקוט את העצים. אחר כך הוא נוסע פה לעשות משלוח ירקות. אחר כך הוא נוסע שם, וזה גם מתרוצץ. אחד יש לו כל השדות מסביב לבית. צריך לשקוט, מוציא יד מהחלון, צריך משלוח ירקות, פותח את הדלת, משלוח. איך קוראים לחקלאי שהשדות שלו מפוזרים בכל מקום? קיבוצניק, שהשדות שלו על יד הבית, מושבניק. אז אתה אומר שעדיף להיות מושבניק מאשר קיבוצניק. לא, זה רק משל. אם כן, אז מי שיש לו הרבה רבנים, הוא מושבניק פסיקתי. לא, הוא קיבוצניק פסיקתי. אז זה, הוא קרוע בין כל מיני דברים. לכן עשה לך רב, זה לא חובה. זו עצה עליונה. פעמיים כתוב עשה לך רב. עשה לך רב הסתלק מן הספק. כלומר, להכריע מחלוקות הלכתיות. ב', עשה לך רב, קנה לך חבר, ובידן כל אדם יקב זכות. כלומר, דביקות. מי שמדריך אותי בחיים, מכוון, אני רואה אותו, אני עושה כמוהו, וכו' וכו'. בניין, האישיות, הקדושה, וכו'. זה בפעם הזאת. כמו חבר, זה עוד חברים, וגם את כל אדם לדוב לקב זכות. הוא עושה דברים שמוצא חן בעיניי, אז אני חושב עד שמוצאים חן בעיניי. איך אדם בוחר לעצמו רב?
זה אישי. זה לא חייב להיות הרב הכי גדול בארץ. זה הרב הכי גדול, הכי טוב לי. כמו שאתה לא חייב להתחתן עם הבחורה הכי טובה בארץ. אלא הבחורה הכי טובה לי. אף על פי שיש יותר טובות. למה אתה מתחתן בבחורה הזאת? היא לא שווה. אני לא הייתי מתחתן איתה. מעולה. ככה אתה לא תיקח ממני. כן ירבו שלא רוצים אותה. אני רוצה אותה. בשבילי היא הכי טובה בעולם, הכי יפה בעולם. כמו שיש שיר ביידיש, בשבילי אתה יפה. פאר מיר ביסטי שיין. בשבילי אתה יפה. לא אכפת לי אחרי. זה דווקא האישה אומרת לבעלה. אותו דבר בכיוון השני, רק בגרמנית אי אפשר להבחין. על מה דיברנו? עשה לך עצה עליונה. כמובן, אבל גם מי שעושה לו רב, יכול לומר, אני עושה לי רב, אבל בנושא הזה רב אחר. בסדר. אני תלמיד של הרב הזה, אבל אני אומר על יום עצמאות. בסדר. כמו שכתוב בגמרא, שבת כף א' בערך, כל מילה דאביי עביד כרב. בר מן הנתלת, מטילים ציצית מבגד לבגד. כלומר, הכל עשה כמו רבו, חוץ משלושה דברים. אז מה? אז כלום. הוא רבו לכל דבר, חוץ משלושה דברים. מה? מה זה אלבון לרבו? לא. בזה, הוא לא עשה כמו רבו. זה גם מותר, הדבר הזה. יש. כן. איך אני מכריע במה אני עושה כמו הרב? לכבוד החג שלהם, נתן הרצאה בבית החרושת, כמה זה טוב קומוניזם, צדק, שוויון. אני רואה באופק, כל פועל, רכב וזה וזה. יש שאלות, כן. למה, אם כן, כבודו נוסע ברכב יוקרתי, ואני אין לי לחם בבית? מעולה. אני אוהב שאלות כאלה. יש לי שאלה חשובה. אחרי הרצאה, תבוא אליי. נדבר. שנה הבאה הוא בא נותן הרצאה, יש שאלות, כן. איפה נעלם הבן אדם ששאל את השאלה? הבנת את הרמז? אם אדם יש לו רב אחד, אז הוא עושה מה שרב אומר לו. אם יש לו רבנים שאומרים דברים סותרים, אז הוא אמר מה שאמרנו. הוא קרוע, הוא לא יודע מה לעשות בחיים. פעם ככה, פעם ככה, הוא לא יודע מה לעשות. זה טוב וזה טוב, הכל טוב. השאלה, איך החליט אותו דמלת? איך החליט אותו תלמין שהוא עושה כמו הבית לבר מ... כי היו לו הוכחות. זהו, מה, בגלל שהוא חולק על הבית, הדבר הזה? הוא לא חולק על רבו. אלא הוא הולך על פי רב אחר. הרי כשיש מחלוקת בין קמאי ובתראי, הלכה כבתראי, איך זה יכול להיות? הרי הקמאי הם יותר גדולים מהבתראי. תשובה, הבתראי הוא שמע את הדעה השנייה. אז למה זה לא כתוב בגמרא? לא חייב לכתוב את הכל. זאת אומרת שיכתוב את הכל, לתפוס כל המדפים. אבל הוא שמע מקמאי אחר, והוא פסק כמותו, ולא כמו הקמאי הזה. ואף על פי שהדעה השנייה לא מובאת. אז יכול להיות ש... אז לכן אביי, הוא שמע את זה ממישהו אחר. כמובן, גם אביי היה בעצמו גדול מאוד. אבל הוא שמע ממישהו אחר. על מה דיברנו? תעשה לך רב. איך אדם בוחר רב? מי שמוסיף לו הכי הרבה מידות טובות. דבר שני,
הכי הרבה יראת שמיים, דבר שלישי, הכי הרבה תורה. ככה הוא בוחר. האם מותר להחליף רב? מדי שמותר להחליף רב. למדתי בישיבת עטרת ירושלים, נדבקתי ברב שלי, עכשיו אני עובר לישיבת עטרת כהנים, נדבק באותו רב. ודאי שאדם יכול להחליף רב. זה לא עלבון. בגמרא. הרב אמר, אני מתלבט אם לומר לכם משהו או לא. טוב, אני אגיד. כל הלומד מרב אחד אינו רואה סימן ברכה. כמו כולם עזו. הלכו לרב אחר. אפשר לדעת למה אתם באים? כן, הוא אמר ככה. הנמילה בשמת את ה... לא בגרסה. כלומר, בראשית הדרך, אדם צריך רב אחד. אחרי זה יעשה מבולבל על כל הראש. אחר כך שהוא גדל, שומע מהרב הזה, הרב הזה, שומע שיטות שונות, מעשיר את עצמו, שוקל ביניהם. אז זה בסדר. אבל בי שהוא, יש לו דעה. אבל זה מעשיר. נשמוע כל מיני דברים, אבל ברשות הדרך, ברשות הדרך הוא יוצא מבולבל לגמרי. אפשר לחלוק על המרדעתו? זה תלוי במה. אם אפשר לחלוק עליו, אז הוא לא מרדעתו. זה סתירה במילים. מרדעתו זה מי שחולק, מי שקובע עניינים. האם אפשר לחלוק על מי שקובע, אז הוא לא קובע. אבל אמר... אם אני בוחר רב, אז אני צריך לבחור רב מה שבא. אמר הדעת רב... אמר הדעת רב לא יכול לבחור. מה הדעת רע הוא במה שקיבלו אותו. למשל, קיבלו אותו לפסוק בענייני כשרות. לא שבת. מותר. נגיד, קיבלו אותו בקיבוץ רב. אבל מובן מאליו שיש תחומים שלא רוצים שיגיד. או קיבלו אותו, אבל שלא יתערב בענייני כלכליים. של היישוב, תלוי מה קיבלו. פעם הייתי בקיבוץ שלבים, פועלי אגודת ישראל, במשרד היה שלט גדול, שני שלטים אחד, קמנו על הקרקע, הקמנו ביחס להשם, היישוב הזה מבקשן הזה. אנחנו מקבלים עלינו את הרב הזה, וכל מה שהוא יגיד, וכל התחומים שיהיו, אנחנו נעשה כמותו. זה צדיקים. אבל רוב המקומות זה לא ככה. אז במה שקשור להנהגת העיר, במובן הדתי, הוא קובע, אבל מה שאני עושה בבית, מה זה נוגע לו? אלא אם כן, מה שאני עושה בבית, זה משפיע על כל היישוב. כי בבית יש לי טלוויזיה, כל ערב חצי יישוב בא אליי את זה. מה אתה מתערב מה שאני עושה בבית? אבל זה מקרין על כל היישוב. לכן, אמר הדעת רע, א', על פי רוב, זה לא הדברים האישיים, אלא הדברים הכלל ציבוריים. ב', גם הדברים כלל ציבוריים, במה שקיבלו אותו. בזה כן, בזה לא. כן? איך בן אדם עושה לעצמו רב? אמרנו, מי שמוסיף לו הכי הרבה. זה את מי לבחור, איך בפרקטיקה, איך לעשות אותם. הכי הרבה מידות טובות, הכי יראת שמיים, הרבה. טוב. יש סיפורים כאלה, שאדם חיפש לו רב, הלך לרב הזה, לא כאן שורש נשמתי. הלך 200 קילומטר ברגל ברוסיה, רב אחר, לא כאן שורש נשמתי. עוד רב הגיע אליו, אמר הרב, לא כאן שורש נשמתך. לא אכפת לי שתשב. מלאך, שהוא מצא את הרב, שהוא שורש נשמתו. כלומר, לפעמים זה חיפושים ארוכים מאוד. בימינו, אוטובוס חצי שעה, וזה, כמו שאומרים, שהתיכוניסט הוא לא מחליט איזה ישיבה כבר הולך, אלא עומד בתחנת האוטובוס, האוטובוס הראשון שעושה עולה ברגל הזה לישיבה שם. אז זה... עכשיו זה יותר קל
בגלל שארץ ישראל היא לא 200 קילומטר או 1,000 קילומטר במדבר. אדם בודק איפה הוא מוסיף הכי הרבה ירד שמיים. וגם אפשר להחליף, אמרתי. למד פה 3 שנים, עכשיו רואה ברכה 10 רב אחר. אז מה? זה לא אלבון. ניסויים זה לא ככה, כמובן. אבל עשה לך רב. וכמובן, אי אפשר, הרב הזה לא מתאים, כי הוא אומר פה דבר כזה, תראה, תראה. אתה לא יכול לעצב את הרב על פי אישיותך. הוא כמו שהוא. זה מה שיש. או אתה כואר, לוקח ולוקח. הוא לא יכול להיות 100% מה שאתה רוצה. הוא 80% מה שאתה רוצה, 90%. את השאר, תבלה. אין מה לעשות. הוא לא ישתנה בגללך. אתה תבוא בטענות, הרב, יש לי טענות אל הרב, שהרב כזה או לא כזה, כן, כזה. תרשום על פתק, כי צריכים ירבית שימוש. זה לא... לא... מה, מה אתה מתערב? אז אף אחד, הרב לא בדיוק תפור לפי מידתו. אין מה לעשות. אבל, אדם נידון על פי רובו. בגדול, זה הרב שלי. יש דברים שאני לא מבין מה שהוא אומר, בכל זאת אני עושה. יש דברים שאני לא מבין מה שהוא אומר, אז אני לא עושה. אבל, בגדול הוא הרב שלי. הרב, ומה עושים? אם בחרתי מישהו, אני דופק לו על הדלת, אומר לו שלום, אתה יכול להיות הרב שלי? איך... לא, אתה לא צריך לומר, אתה יכול להיות הרב שלי. אלא, יש לך שאלה, אתה שואל אותו. או אתה קורא את הספר שלו. אתה לא אומר, הנה אני לא דייך, שלאור הנסיבות, אתה הרב שלי. אבל בשביל זה יכול להיות. כלומר, אדם בא, שהוא בעצמו רב גדול, הולך לרב גדול אחר, אומר, אני תלמיד של הרב. הרב יגיד לי מה לעשות. ואם אני אומר, אומר דבר לא נכון, הרב יגיד לי, אני אתקן. זה יכול להיות. אבל זה לא בשביל הפשוטים. ולא הוא עושה לעצמו רב. לומד, שמח, לפעמים שואל בעל פה, לפעמים עכשיו יש הרבה ספרים. לא רב. יכול להיות רב דרך ספרים. יש לא מסכימים. שכחתי לומר. אסור לאדם לראות הלכה לפני רבו המובהק. מה זה רבו המובהק? שלמד ממנו רוב חוכמתו. שולחן ערוך, מי שרוצה לראות הלכה, אני יודע, מלאכים ושבעה, צריך לבקש רשות מכל רבותיו המובהקים. כשל לוגי. אם רבו למד ממנו רוב חוכמתו, איך יכול להיות כמה רבנים לא חוכמתם? פרדוקס באלגברה. אומר השח לא. רוב חוכמתו במשנה, רוב חוכמתו בגמרא, רוב חוכמתו במקרא, רוב חוכמתו בהלכה. יש לו הרבה רבנים. אחד בתחום הזה, אחד בתחום הזה. גם זה מותר. יותר טוב שיהיה רב אחד. על הכל. כמו שאומר אבות רבי נתן. מה שהרב אומר לו במשנה, הוא אומר לו בגמרא. הוא אומר לו בפסוק, הוא אומר לו במדרש. שיטה אחת. אבל אם אדם רוצה, יכול להיות לו כמה רבנים. זה הרב שלי בהלכות שמיטה, זה הרב שלי בהלכות כשרות. יכול להיות. הלכה כרב באיסורי, כשמואל בדיני. מי הרב שלך? באיסורי רב, ובדיני שמואל. כי יותר בקי בזה ויותר בקי בזה. מי הרב בענייני יום עצמאות? הרב ציודה בענייני יום עצמאות. טוב, עד כאן בעזרת השם.